מדינה הגדולה בעולם, סין, מדינה של מיליארד וחצי איש, בסין היה במשך עשורים רבים מדיניות הילד האחד, וזה אומר שבהגדרה היה מותר לך רק ילד אחד. ואז ב-2015 הם החליטו פתאום שמותר שתי ילדים. ואז ב-2018 הם החליטו פתאום שמותר שלושה ילדים, והיום הם מכניסים את היד עמוק לכיס כדי לעודד ילודה בגלל שהם... מפגרים בילודה בשנה שעברה הגענו למצב שבפעם הראשונה בהיסטוריה של סין היה ילודה שלילית זאת אומרת היה מינוס מיליון ילדים אה, ש שנולדו ביחס לתמותה. Okay. והם מבינים שבגלל שהם מע... מעצמה שמתבססת על יצור okay. ויצור זה אומר שאני צריך שכל הזמן ייכנסו ידיים עובדות צעירות בגיל העבודה אל שוק העבודה. הם נמצאים באיזה גאפ כזה. שבו אין מספיק ידיים עובדות שנכנסות לעומת כמות האנשים שמתים ולכן הם חייבים להכניס ידיים עובדות. אנחנו רואים מדינות שממש כבר נמצאות מאחור שזה יפן, שיש הרבה יותר בתי אבות מבתי ספר וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אבל כל העולם נמצא במצב הזה, אנחנו היום באירופה נמצאים ב-1% ילודה. השקר הגדול הוא בעצם ש... מספרים לנו שאנחנו נמצאים במצב של התפוצצות אוכלוסין. כל הזמן אומרים לנו, אנחנו עוד מעט שמונה מיליארד בני אדם בעולם, אנחנו צורכים יותר מדי משאבים, אנחנו לא מצליחים, זה לא סיסטיינבול, כל הדבר הזה. אבל השקר הזה בעצם מכסה על האמת העגומה שאנחנו לא נמצאים בפיצוץ אוכלוסין, אנחנו נמצאים במשבר ילודה עמוק, שבו... לא נולדים מספיק ילדים, זה מה שמוביל גם להתרסקות של הכלכלה שאנחנו נמצאים בה ולכל הבעיות בשרשראות האספקה, אנחנו לא מצליחים לייצר תוצר אל מול החוב שרק גדל, כי אנחנו צריכים לתמוך באוכלוסייה מבוגרת של הבייבי בומרים, שככה עכשיו מגיעים לגיל שבו אנחנו צריכים לתמוך בהם כי הם יוצאים משוק העבודה, כאוכלוסייה מבוגרת, יש להם הרבה יותר דרישות. סוציאליות מהמדינה וצרכים למשל בריאותיים שעולים עם הגיל, פנסיה שעולה עם הגיל, אבל לא נכנס דור צעיר שיוכל לממן את כל הדבר הזה. ולכן העולם נכנס למיתון. אנחנו רואים את השקר מתרסק על המציאות בפנים של כולנו, ועכשיו אנחנו בבעיה, והבעיה המאוד חמורה הזאת היא שלא ניתן לפתור את זה באופן מיידי. כי גם אם עכשיו כולנו ניכנס לחדר השנר ונתחיל לעבוד ממש קשה שייך. מה שנקרא. אנחנו נראה את התוצאות של זה רק בעוד 20-25 שנה, שהילדים שלנו יגיעו לגיל העבודה שבו הם יוכלו להתחיל להפוך להיות אזרח פרודוקטיבי מה שנקרא, כדי לכסות את הפער הזה, אבל בינתיים יש לנו איזה 30 שנה שבהם אנחנו די נדפקנו, ואנחנו חווים את המיתון הזה, ולא יהיה לנו את הידיים העובדות שיוציאו אותנו ממנו. לנו, דרך אגב, בישראל המגמה היא לא כזאת, אנחנו uh, במגמה מצוינת לעומת העולם המערבי, ולנו כן יהיה uh, ידיים עומדות בקורח עומד. בזכות, החרד, בזכות, אה? בז, בזכות. בזכות הדתיים ובזכות החרדים, החרדים נכון? רגע, <אח> ומה שאנחנו רואים כאן היום, זה ביקורת מאוד מאוד גדולה, דווקא על אותה קבוצת אוכלוסייה, וניסיון להטיל סנקציות. על מה שנקרא קצבאות ילדים, שזה הדבר שאמור לעודד את אותה ילודה שמשאירה את מדינת ישראל במצב טוב בהרבה משאר המדינות בעולם, לא רק ברמה הכלכלית, גם ברמה הבריאותית. כי לצורך העניין, אם אנחנו בתרחיש של קורונה נגיד, בסדר? בואו בוא נלך למיינסטרים, אז בעצם העמידות, זה שאנחנו במדינת ישראל, הגיל החציוני הממוצע, אם אני לא טועה, הוא 30, זאת אומרת, לעומת מדינה כמו איטליה, שבה האוכלוסייה היא מאוד מבוגרת, היא מהמבוגרות שבעולם. היכולת של אוכלוסייה לשרוד אה, אה, מגפה היא הרבה יותר משמעותית כשרוב האנשים הם צעירים ובריאים מאשר שרוב האנשים הם מבוגרים ב, אה, ובעלי כל מיני מחלות רקע. לכן אנחנו צריכים להבין שהסיבה שהעולם הפך להיות יותר פגיע לדברים האלה זה שוב השקר הזה. השקר הזה שבו מסבירים לנו שאנחנו נמצאים בהתפוצצות אוכלוסין בזמן שאנחנו במשבר ילודה עמוק ואנחנו עכשיו חווים את כל הבעיות של השקר הזה שהוביל אותנו למשבר ילודה עמוק. המשברים הבריאותיים, המיתון הכלכלי שהעולם נכנס אליו, חוסר היכולת שלנו לייצר תוצר ביחס לחוב, זה מה שמוביל אותנו לקריסה של המערכת הכלכלית. מה שאנחנו נב... יבוא לידי ביטוי יוקר המחיה. כן, אתה יודע, זה מדהים שארדואן מתחנן לנשים בטורקיה להביא ילדים, מוכן לשלם כל סכום, כנ"ל בסין, כנ... כנ... כנ"ל ביפן, גרמניה, שבכלל שכונות שלמות מפוארות משמידים, <אח> כי אין uh, מי שיאכלס אותם. כן. <אח> ואצלנו <אח> יש שנאה וכעס, ואני שמעתי לא מזמן איזה סרטון על... מישהי שפגשה אה, בחורה חרדית עם ילדים וצעקה אליה שהיא מביאה ילדים כמו ג'וקים וצריך להוציא חוק אה, להגביל ש אותה. ש שקרים, בורות והנדסת תודעה. זה המקור של הדברים האלה. ב ויש קליינטים, כן. יש קליינטים. אבל יתרה מכך, גם כאלה שמתחפשים לאנשים שאמורים להגן עליך, כמו ארגון זכויות אדם וכאלה וכאלה.